שלום רב, שמי יובל ואני מלמד בפקולטה למשפטים את מספר המקצועות, ביניהם גם תורת המשפט. בשבוע הבא אתם תתחילו את לימודי המשפטים כאן, ואחד הדברים שאני הכי אוהב בשנה א' של משפטים, זה כשהם מתחילים בעצם לרכוש את השפה ומבינים את הפער בין מה שמתחולל בחוץ ולבין מה שבאמת קורה בפנים. רוצה לומר, משפטים זה תחום שאתם, ברגע שתתחילו ללמוד, תראו אותו בכל מקום. כמו אה, מי שיש לו אישה בהיריון, ואז הוא רואה בכל מקום, בכל דרך, רק נשים הרות. אותו דבר, אני מבטיח לכם, שמהשבוע הבא, כשאתם תפתחו את העיתון, אתם תראו שכל העיתון מדבר משפטית. ואכן, המשפט הוא בהרבה מאוד מובנים המהנדס החברתי שלנו. הוא זה שמכווין התנהגות, הוא זה שמכריע, הוא זה שמנהג אותנו, גם במישורים הציבוריים, גם במישורים הפרטיים, וגם במישורים אלה שבין לבין. עכשיו, לא סתם אני אומר לכם, המישורים שבין לבין. כי אחד הדברים שלוקח זמן להבין, אבל אני מבטיח לכם שזה יקרה לכם די מהר, זה שהתופעה המשפטית ובכלל מורכבת, כמו החיים. לצערי הרב, בשנים האחרונות, וביתר שאת בחודשים האחרונים, הרבה אנשים שמדברים משפט בציבור, מדברים אותו ברדידות. זה שחור או לבן, זה כן או לא, זה נכון או לא נכון. חלק מההשפעה בכלל של השיח של... רק ביבי לעומת רק לא ביבי, רק בית משפט עליון לעומת לא בית משפט עליון. כאילו הכל מאומת. אבל אתם, כשתיכנסו לעולם המשפט ותצללו ביחד איתנו, תראו שבסוף אין לבן או שחור, יש הרבה הרבה אפור. ואנחנו במשפטים בעצם מנסים ללמוד איך לסחוט בים האפור הזה. למשל, שמעתם לא מזמן על פרשת האונס באילת. פרשה שעכשיו כמובן מתנהלת, ואני מניח שהיא תלווה אתכם בוודאי בקורס בדיני עונשין, וגם בקורסים בשנים המתקדמות יותר, בדיון פלילי, סדר דין פלילי, שאנחנו ממש מלמדים את האלף-בית של איך נבנה ההליך הפלילי. אני לא רוצה להתייחס מטבע הדברים לפרשה הזאת, כי אנחנו לא יודעים עליה כלום, ועם משהו אחד אני יודע כמשפטן כבר קשיש, ואתם רואים שאני במקצוע הזה למעלה מ-25 שנה, זה שמה שקוראים בעיתון זה לא מה שבדרך כלל קורה באמת במציאות, וזה גם לא מה שמתורגם לשפה המשפטית, לכתבי אישום ולדיונים. אבל בואו נניח, בואו נניח, ש... ש... דילמה שעולה לי מהסיפור הזה של הפרשה באילת. נניח שהקורבן, או כל אדם אחר, שתה ממודע, ממודע הרבה מאוד אלכוהול, והכניס את עצמו למצב שבו אין לו שליטה על מעשיו. בוא נניח שאחד מאותם אנשים שלקחו חלק באונס היה שתוי ולא הבין לגמרי את מעשיו ונדחף למעשה עצמו של האינוס על ידי הסביבה, חברים, כשהוא לא היה לו שום מנגנון בעצם לעצור אותם, ה... לבלום אל מולם כי הוא היה כולו שתוי ובהשפעת אלכוהול. השאלה שאנחנו למשל נשאל בתורת המשפט, האם בדבר הזה יש כדי להקל עליו? האם זה יכול לעזור לו גם בשלב הכרעת הדין, אשם לא אשם, אבל גם בשלב גזר הדין, איזה עונש יושת עליו? האם זה הוגן לתת את אותו עונש לאדם שהוא לגמרי בגילופין ולא מבין מה קורה, לא, ואותו דבר לאדם שהוא כולו, המוח שלו בהיר, הוא במודעות מלאה ועושה אותו מעשה, האם זה הוגן? נשמע, נדמה שלא. מצד שני, אם אנחנו נקבע שבאמת יש היא הגנה בשחרות, אי הגנה בשכרות, אזי כל אדם יוכל להכניס את עצמו מרצון למצב הזה, להיות שיכור, ואז לא להיות אחראי על מעשיו, לאנוס או לעשות כל מיני דברים נוראים אחרים. בעצם מה שאני אומר פה, אתם רואים את הדילמה. עכשיו, לנו יש תשובה מאוד ברורה. מי שנכנס מרצון, מרצון חופשי, למצב שבו הוא לא שולט במעשיו, אחראי למעשים שלו גם במקום שבהם הוא לא שלט בהם. זאת אומרת, אם אני מראש ידעתי שכשאני שותה אני מאבד שליטה על עצמי, אז אני אחראי גם למה שעשיתי, אבל כל עוד זה ניתן לצפייה. זאת אומרת, אני אחראי על מה שיכולתי לצפות. הנה דוגמה על איך המשפט מדייק את עצמו. אז אם עכשיו אני מעתיק את הדיון הזה לתוך אילת, אז אני אשאל לטובת אחד, נגיד, העדים בצד, שעברו עבירה, שגם היא עבירה שאנחנו נדון בה לא מעט, עם מניעת פשע. והם עמדו בצד ולא עשו כלום כי היו שיכורים. האם יכלו לצפות סיטואציה כזאת שתהיה כשהם התחילו להשתכר? ועכשיו יתחיל דיון בבית המשפט. האם יכלו לצפות או לא יכלו לצפות? אפשר לטעון מחד שמי שיורד לאילת יכול לצפות, שיהיו סיטואציות כאלה של עיסוק בתחום הזה. ויש מי שיטען, לא, כל מי שיורד לאילת לא יכול לחשוב על כזה דבר כך או כך, זה כרגע לא חשוב, אתם מקבלים בעצם דוגמה לאיך התפיסה המשפטית שלנו עובדת. איך העסק הזה צריך להיות מנותק מהמקרה כשאנחנו מזקקים את העיקרון ומנסים לדון בו. אותו דבר, מי שלוקח סמים, ובאמצעות הסמים הוא תופס כוח, ואז הוא מבצע מעשה. האם הוא אחראי עליו? שוב. התשובה של השיטה שלנו, כן, אבל בתנאי שזה היה ניתן להיות צפוי. למשל, או מקרה נורא שקרה בחיפה לפני כמה שנים, אישה שגרה בשכונה ששמה אחוזה, לקחה כדורים נגד חרדות וכדורי שינה, לא ריבן אם אני לא טועה, והכדורים האלה טשטשו אותה. היא שמעה רחש, באמצע הלילה היא מתעוררת מרחש ממש בקומה למטה, היא יורדת כולה מבולבלת, שולפת את האקדח של בעלה שלא היה בבית, יורה, ומסתבר שהיא הרגה. שימו לב, הביטוי עדיין היא הורגה, או המיתה, אם אנחנו רוצים עוד לא להתקדם, את הבן שלה, את הבן היחיד. האם אנחנו יכולים להקל עליה? האם אנחנו יכולים להגיד שהיא לא יכלה לצפות את זה? או שאנחנו אומרים, סליחה, היא הייתה אמורה לצפות את זה, וכשאדם לוקח מחומרים מטשטשים, גם כדי לישון, הוא צריך לדעת שאסור לו במקרה הזה לתפוס את האקדח. עכשיו, זה בשלב ההכרעה. אם אנחנו עוברים ואומרים לא, חברים, אם אנחנו עכשיו חומרים מטשטשים מכל מיני סיבות, ניתן, ניתן לזה איזושהי פריצה, איזשהו וב להתלות בו ולהוריד אשמה, אז אנשים יתחילו לקחת חומרים החומרים האלה כדי לבצע פשעים, אז אנחנו נגיד יוצאים. אבל עכשיו לשלב הבא. הכרעת הדין היא אשמה. אכן, אגב, היא נתפסה כאשמה. האם אנחנו לפחות נקל עליה בגזר הדין? הרי לכאורה היא קיבלה את העונש הכי נורא שיכול להיות על בן אדם. היא עצמה המיתה את בנה. היא המיטה את וולדה, זה לא, לא, לא חוויית חיים שאתה מתעורר ממנה. האם במקרה כזה אנחנו צריכים להטיל עוד עונש? אז פה הנה עוד דוגמה לדילמה, כי השאלה הגדולה היא מה מטרת העונש. האם העונש מטרתו לי, לי, לייצר גמול אל העושה, זאת אומרת להעניש אותה על מה שהיא עשתה, אותה, את האם הספציפית? אז כולנו מבינים לבד, ואתם תבינו את זה גם במהלך השנה, שהיא את העונש כבר קיבלה. אבל אם המטרה היא הרתעה, זאת אומרת, להרתיע את האחרים, אז אולי כן צריכים להשית עליה עונש. והשאלה הזאת בתורת הענישה בין גמול לבין הרתעה, על מי אנחנו מסתכלים, היא שאלה מאוד חשובה. עוד לא הכנסתי את עניין הנקמה, שגם פה כשיש קורבן עבירה, אנחנו לפעמים מעלים את הסוגיה הזאת, לא במובן של נקמה נקמה דם, אבל במובן שגם הוא צריך לקבל את יומו, וקולו צריך להישמע גם בהליך הפלילי. עכשיו, מה אנחנו עושים בסיפור הזה? אז למשל, בתורת המשפט אנחנו מלמדים דילמה שנקראת גלולה. אדם אנס באכזריות ורצח קבוצת נשים. מסתבר שהוא עשה את זה בגלל, בגלל בעיה שהייתה לו במוח. הוא לוקח, הוא, כרגע נמצא כדור, שברגע שהוא לוקח אותו, הבעיה הזאת נמחקת. האם אנחנו עדיין נשלח אותו לכלא? כן או לא. במשפט, ואנחנו למעשה ממשיכים את המשפט הבריטי בהרבה מאוד מובנים בעניינים האלה, יש מסורת של 400 שנה של גמולנים ושל מרתיעים. בדיוק כמו שאמרתי, הנה אנחנו מתחילים לתת לכם את מילון המונחים המשפטי. זאת אומרת, את אלה שאומרים, גם אם, אם, יש, אם יש גלולה, עדיין הוא צריך להיכנס לכלא. למה? כי הוא צריך לשלם על מה שהוא עשה. והוא גם צריך להרתיע אחרים. מצד שני, יש כאלה שאומרים, ברגע שיש... תרופה, אז אני כבר מונע את הסכנה שלו לעתיד, הוא יותר לא יעשה, ולכן אין סיבה שהוא ילך לכלא. רוצה לומר, האם אנחנו רוצים למנוע סכנה עתידית, או לשלם בגין סכנה קודמת. הנה עוד דוגמה, שלאליה אנחנו כן יכולים עכשיו להכניס את עניין המטשטשים. עכשיו בואו נחזור רגע עוד פעם לסוגיה, לסיטואציה הבאמת מדומיינת, כי אנחנו לא יודעים את האמת, של מה שקורה באילת, ובואו נניח... כי נשמעו גם הרבה האשמות קורבן והרבה דברים כנגד הקורבן עצמה, ואומרים שלמה היא הגיעה והיא עשתה, ואם היא עשתה את זה והיא הגיעה לשם אז היא ידעה וכולי וכולי וכולי, נלמד על זה. יש לנו פה בפקולטה את מי שהובילה את מהפכת זכויות הקורבן במשפט הישראלי, פרופ' דנה פוגאץ', ואתם תזכו גם ללמוד איתה. אבל בואו נניח שהיא באמת עשתה את זה מבחירה. עד מתי אנחנו, וזאת שאלת תורת משפטית, עד מתי אנחנו... מקדשים את הבחירה של בן אדם. האם מותר לאדם לבחור הכל? האם אני יכול לבחור להטיל פגם בעצמי? האם אני יכול לבחור להטיל פגם בילדים שלי? שאלה. האם אני יכול לבחור לשים קץ לחיי? הרי אנחנו לא בוחרים לבוא לעולם, אבל אולי מותר לנו ויש לנו זכות לצאת מן העולם כשאנחנו רוצים? שאלת הבחירה היא אחת השאלות הכי מרכזיות שאתם תתמודדו איתה במהלך השנים האלה. מתי אני מקדש בחירה ומתי אני לא מקדש. למה אני נלחם במילת נשים? תופעה שעדיין שכיחה מאוד, שכיחה מאוד בעולם מסביבנו וגם בקבוצות מסוימות בארץ. במצרים, אחרי מלחמה אדירה שהובלה על ידי הפמיניסטיות המצריות, תנועה מאוד חזקה, שבראשם דוקטור נוואלה סעדאווי, הצליחו להוריד את מילת הנשים ל-81%. רוצה לומר, עדיין, ארבע מתוך כל חמש נשים עוברות מילה. האם יש לי זכות לבוא ולהגיד להם, אסור לכם, אני לא מאפשר לכם, גם כשהן אומרות, אנחנו בוחרות בכך? שאלה. ומי שאומר, אם מותר לנו, כי יש לנו חובה להגן עליהם, ישאל את עצמו מה שנשאל היום במשפט הגרמני, האם אותו דבר חל גם על ברית המילה של הגברים? האם, ובגרמניה יש הצעת חוק, בכמה מדינות בתוך גרמניה, יש הצעות חוק ברמה, ברמות יחסית מתקדמות, שאומרות, צריכים לאסור ברית מילה. כי אנחנו לא, מה פתאום אנחנו מטילים פגם ומום בילד, באיזה ילד? בעולל, בין שמונה ימים, בלי בכלל לשאול אותו, איפה בחירה יש פה? מוסע, אותו דבר אנחנו עכשיו שואלים, יצא, עברה הצעת חוק, זה היא כבר חוק, לגבי זנות. האם אישה יכולה לבחור להיות זונה מרצונה? שאלה פשוט לא, לא קלה בכלל, חברים. אם אותו, עכשיו אנחנו יכולים, יש, יש הוגים שאומרים לא. אין אישה שבאמת תרצה למכור את גופה, ואם היא מוכרת את גופה, זה בא מנסיבות חייה, וזו לא בחירה אמיתית, ולכן לא צריך לכבד אותה. יש כאלה שאומרים, מי אתם בכלל שתגידו מתי בחירה אמיתית ולא בחירה אמיתית? האם הבחירה שלכם ללמוד משפטים, הבחירה שלי ללמד משפטים, בחירה אמיתית? אולי זה הושפע מהאבא שלי, מאימא שלי, מנסיבות חיי, איך אפשר לדעת? המושג הזה של בחירה הוא מושג שאנחנו מאוד מתקשים במשפט, לה, להגן בעין ולהגן ב הוא מושג קשה. זה נכון לגבי אובדנות, ואיך אנחנו מטפלים באובדנות? אנחנו אומרים שמי שרוצה להתאבד, לשלוח יד בנפשו, הוא לא בריא, ומאחר והוא לא בריא, אז אין לו גם בחירה אמיתית, ולכן מותר לי לאשפז אותו בכפייה ולמנוע ממנו את מעשה האובדנות. אבל האם זה נכון, חברים? האם אין אנשים שבמודע מחליטים לקצר את חייהם? ואם אני חוזר עכשיו לאותו חדר במלון, האם, יכולה להיות... האם יכול להיות שאני אאפשר ל... בחירה מסוימת שתפגע באדם, למשל, ואני הולך עכשיו לקצה, דיון שקורה היום בבית המשפט העליון האמריקני, ממש בימים אלה. האם אדם או אישה או גבר יכולים לבחור לעסוק, <coughs> סליחה, ביחסי מין שהם עם אלימות, S&M? האם יכול להיות, יש מספר מדינות בארצות הברית שהדבר אסור. הוגשה נגד זה עתירה, והיום בית המשפט העליון דן בה, והוא צריך להגיד האם זה חלק מהבחירה של בני אדם או לא. עד איפה אני מכבד את הבחירה, ועד איפה אני אומר, חברים, זה כבר לא נתון לבחירה. את זה תלמדו גם במשפט חוקתי, וגם במשפט פלילי, וגם בתורת המשפט. וכל מה שאמרנו עד עכשיו בסלט הגדול הזה, זו הייתה רק דוגמה לכמה התופעה הזאת מורכבת. ואני מקווה שמהר מאוד אתם תבינו את המורכבות גם בלי להבין אותה ממש לעומק, ואז אתם תשמעו כמוני את הפרשנים במחוז כפולות המשפטיים. או כל מיני אנשים שיודעי דבר וקוראים רבע כותרת בפסק דין וכבר יודעים בדיוק שבית המשפט העליון עשה משהו לא נכון ושזה לא נכון וזה לא צודק וכולי והמשטרה וכולי וכולי. אתם לא אולי תדעו מה לא נכון או כן נכון, רק תדעו דבר אחד, שזה מורכב. ואגב, בגלל המורכבות הזאת אני מאוד מאוד אוהב את המקצוע שלנו. אני מאחל לכם בהצלחה רבה בשנה הזאת ואני מניח שחלקכם לפחות תפגשו אותי גם על הספסלים האלה בתורת המשפט. שנה טובה.